שלום, אנחנו בבעיות כלליות גל שני, שאלה 6. נתון לנו ש-ABB הם שני מספרים שסכום ריבועיהם הוא 41, מי מהבאים יכולים להיות A ו-B? עכשיו, שים לב שיכולים להיות זה מה שאנחנו רוצים לעבוד עם התשובות, אז בואו נבדוק את התשובות. תשובה אחת, סכום הריבועים שלהם הוא 41. מה זה אומר סכום של הריבועים שלהם? זה אומר ש-A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-41. נציב עכשיו את המספרים, האם 5 בריבוע ועוד 4 בריבוע זה שווה ל-41? 25 ועוד 16, האם זה שווה ל-41? קיבלנו ש-41 שווה ל-41, ולכן תשובה אחת היא תשובה אפשרית. עכשיו אני הולך לתשובה מספר 2. אותו דבר אני בודק, שוב פעם A בריבוע ועוד B בריבוע, אז יש לנו את A זה 5 בריבוע, שוב, זה לא משנה אם A זה 5 או B זה 5, ועוד מינוס 4 בריבוע שווה ל-41. מינוס 4 בריבוע, מינוס בחזקה זוגית הופך להיות פלוס, אז יש לנו בעצם 5 בריבוע פלוס 16 שווה ל-41, שוב פעם זה 25 פלוס 16 שווה ל-41, שזה תואם למה שיצרנו פה, ולכן גם תשובה 2 נכונה, ולכן אפשר ישר לסמן את תשובה מספר 4. שי לב שזה לא משנה מי זה A ומי זה B, עדיין יש לנו סכום של שני מספרים שכל אחד מהם עולה בריבוע, בגלל זה לא משנה אם זה חיובי או שלילי, או מראשון ומי שני, בגלל שוב פעם החזקה הזוגית.